הגעתם לעמוד של בטלגרם, והיום... והיום! יש לנו אחלה של פרק לעמוד לכם. לחלוטין. היום, חברים, אנחנו הולכים לצבוע בצבעי עיפרון. נכון מאוד מה שאומרת. ביקשת את זה המון זמן, והחלטנו... שהיום זה היום. בואו נתחיל! אז בגדול אתם בטח שואלים את עצמכם למה בחרנו דווקא את החוברות האלה. זה לחלוטין הייתה בחירה שהיא שרירותית. זה הדבר היחיד שהיה בחנות, או זה או ברט וסוסי פוני. לגמרי, אז מול ברט וסוסי פוני, ספיידרמן משיחות דיסני איט איז. לחלוטין. כמו שאתם רואים, אני בחרתי את של גיאה. אני בחרתי אותה כי אין לה שרבולים ורציתי לעשות לה קעקועים, אבל נגיע לזה Obvious. אחר כך. אתם מכירים אותי, מה? ואני הדמות האהובה עליי של מארוול זה ספיידרמן, אז ברור שבחרתי אותו, אבל חיפשתי האמת ציור שהוא כזה רק חצי גוף. מה, לא רציתי לעשות גוף שלם. כן, כן, לא רציתי לעשות גוף שלם. האמת שגם לא יודעת אם אני אוהב בכלל את כל העסק הזה. אז כן. אופה, הגענו לקטע שאני כבר מקעקע את של גיאה. אופה. החלטתי להפוך אותה לנסיכה גותית. איזה שרוול קשוח עשית על הגולגולות וזה. גולגולות וורדים אולד סקול. לגמרי, שזה מתאים לי של גיאה. גם גולגולות וגם ורדים. בגלל שזה מתאים לי של גיאה, החלטתי לעשות לה את זה. אני ממש אהבתי את העיצוב שרוול. תודה רבה. אני חייבת לומר שבכל העניין של לצייר בצבעי עיפרון, צריך לזכור שיש מלא מלא טכניקות. וזה משהו שהוא משתנה. כל אחד לפי מה שהוא אוהב. כל אחד והסטייל שלו, כל אחד והרגישות שלו לעפרונות עצמן. אבל הכי הפחיד אותי להתחיל פשוט לצבוע, כי זה הרגיש לי קצת כמו ילד קטן, ילדה קטנה בגן. בתכלס, החוברות האלה נועדו לי ילדים קטנים, אבל... האמת שכתוב עליהם. כתוב על זה, מגילאי 3 ומעלה. כן. עד גיל 99. אנחנו קצת... אם אתה בן 100 אתה לא יכול לצבוע, זה כבר לא, זה פריבילגיה. ממש. יפה מאוד, הנה, אני ממשיך קעקע אותה פה. אני רואה שעשית לה צ'סט. עשיתי לה פול בדי. אבל עשיתי לה לב, כאילו ציירת לה לב. נכון, כי בסיפור הזה צייד מביא לב של חזיר במקום להרוג את של גיאה. הם לא, אולי הם לא מכירים את הסיפור הזה. למה שלא יכירו? זה סיפור קלאסי. כן, אבל זה הסיפור הכתוב, לא הסיפור של דיסני. למה? גם שם הוא מביא לב של... מה פתאום, מתי? שהוא אומר למלכה, אני הרגתי את של גיאה, ואז היא אמרה, תוכיח, ואז הוא מביא לה בתיבה כזאת לב. באמת? כאילו לא רואים את הלב, אבל... לא זכרתי את זה, חשבתי שהוא סתם מביא לה משהו. אני מביא לה לב. טוב, וואלה, פוצצת אותה בקעקועים, היא נראית כאילו הולכת לשיר עכשיו. אומייגאד, ממש סקרימינג. וספיידרמן, התחלתי מהפרצוף האמת, היה לי הרבה יותר נוח לגשת לזה. בגדול האמת שהרבה יותר נוח לצייר פרצוף קודם כל. בגדול השקעתי מלא בפרצוף ואז בגוף קצת לא היה לי כוח, באיזשהו שלב התעייפתי, לגמרי כבר לא יכולתי יותר. אבל הנה כאן אני עושה את הצללות הכחולות ודווקא לא באדום כאו בחום, כדי לקרר קצת את הטקסטורה שלו. נכון, זה גם נותן איזשהו קונטרסט מעניין. האמת שכן, גם ספיידרמן בכללי החליפה שלו עשויה מחומר לא ברור. סופר אלסטי, זה נראה כמו בגד של רקדני בלט. אני בטוחה שזה הרפרנס. דרך אגב, את יודעת שתום הולנד הוא רקדן בלט? כן, תום הולנד הוא מאוד מוכשר דרך אגב. ממש. אנחנו כבר מדברים, וואה, צבעת לה את זה. כן, בזמן שאת... זה כמו שלך. כן, זה צבעוני. זה צבעוני, הנה רואים גם את הקעקוע שלך במקביל, זה ממש מגניב. אהלן, שלום. זה כאילו לקחת השראה. מה ציירת לה ביד השנייה? תפוח מורעל ואת העורב של המלכה. אשכרה וגלים יפנים. טוב, פה אני מסבירה שבעצם עברתי מפוסקה לעתים. החלטתי שאני עם צבעי פרון סיימתי. בתל החליטה שהיא מרמה. אני קצת מרמה, אבל באמת שהצבע הלבן מעל צבעי פרון נותן איזשהו ברק שאי אפשר להשיג את זה בצבע פרון לבן. זה חייב להיות משהו מעל. אז זה או אקריליק או פוסקה או העת הלבן. של הג'ל, אבל הפוסקה פשוט נספג בחומר הזה, בדף הזה, אז החלטתי לעבור לעת. נראה לי שזה עובד, זה בדיוק מה שרציתי. בקווים קטנים ועדינים, שנותנים בום ברק. כן, בום. תכלס בום. ברק. מזמן לא ציירתי בצבעי פרון, אני חייבת להגיד. בסדר גמור. נראה לי משהו כמו מ-2014, זה המון שנים. כן, עבר. זה המון שנים. אוו, עשית לה פייד שלי, אהבתי ממש. עשיתי לה פייד בכללי שהוא של פריקיות. פייד של פריקיות. כן.
כן, הפכת אותה לגמרי להארדקור. כן, מה היא... גם הקעקוע של האס ליד העין, כאילו היא מינימום יצאה עכשיו מהכלא. סנו ווייט. ממש סנו ווייט. ממש. אבל רגע, הבגדים והכל... הבגדים והכל, אנחנו נגיע לזה עוד מעט ונזדעזע ביחד, ממה שהלך שם. מעצב בגדים אתה לא. מעצב בגדים כנראה שאני כבר מאי. כנראה שלא, ורסאצ'ה שתבטלו. כן. אני חושבת שפה התעייפתי. כאילו אני ממש, אני מרגישה את הווייב שהתעייפתי כאן. אני כבר זוכר, זה היה כזה. נראה לי שכאן זה נגמר. אני כמעט החרבתי לנו את כל הפרק שאמרתי, טוב, נראה לי שהפרצוף זה הדבר היחיד שאני אעשה ותסתפקו. כן, אני הייתי ממש רעבה כאן. נעשה דברים אחרים. תקשיבו, לצייר זה מרעיב. לצייר זה סורי, לצייר זה מרעיב. זה גם לקח לנו איזה שעה וחצי, שעתיים. זה לקח לנו יותר, 3 שעות, לא? שעתיים? משהו כזה. לא יודע, לא הייתי עם סטופר, אבל... אנחנו תיעדנו את זה שעשינו הפסקה, אז בהמשך נעשה הפסקה. פשוט עוד לא הגענו כאן למיצוי של מה שרצינו. דרך אגב, את יודעת למה כתבתי לה את התאריך על זה, על ה... 1939, היציאה של הסרט? נכון, בגלל שזה הסרט הראשון של דיסני. הסרט הראשון של דיסני. יצא ב-39. לפני זה הוא עשה דרך אגב סדרות, אבל זה הסרט הראשון שעשה הקולנוע, שהוא מצויר, שזה היה הארדקור. ממש. אני זוכרת שלמדנו על זה באנימציה. סרט ששינה את העולם. מה זה שינה? חבל על הזמן. אבל הוא עשוי ברוטוסקופ שעוברים על... נכון, נכון. על וידאו. אנחנו עוד לא הגענו לאנימציה, בסופו של דבר נסביר להם גם על אנימציה באחד הפרקים שלנו. פה אנחנו כבר מתחילים להתעייף, והגיע הרגע שאנחנו מחפשים את הכל. והגיע הרגע שבו אנחנו עוברים על 4 קילו. זה מנץ' מטורף, 5 קילו, 6 קילו קל, אבל מה לעשות שמציירים רעבים, וכן, הפסקת קפה איכלו. כמובן. אבל אני הכנתי לעצמי. תודה רבה, ותראו, רצינו להראות לכם את זה האמת. כן, החלטנו לדחוף את זה גם לסרט הזה. זאת שידה שהצבנו בעצמנו. נכון, קנינו אותה באיזה חנות... יד שנייה בתל אביב, זה שידות משנות ה-70. ניסרנו אותה, בנינו אותה מחדש, הוספנו לחלוטין, הוספנו לה את העץ הזה מלמעלה, צבנו אותה בצבעים חדשים. אבל בואו נפסיק לדבר על השידה, בואו נדבר על זה שאת מרמה עכשיו. אופה, עכשיו אני עושה את הרמאות הגדולה ביותר בתולדות היוטיוב, כשכתוב עושים משהו ועושים דבר שני. נכון. אז הנה הפרומרקר שיצא לו במהירות, כי וואלה, לא היה לי כוח לצבוע את כל זה לבד עם הצבע, וזה חסך לי את הרקע, אבל אני חייבת לומר שכיסיתי את זה אחר כך שוב עם צבעי פרון, אז חסך לא כל כך. אז זה חצי רמאות. חצי רמאות. בסדר גמור. איזה עיצוב לחצאית שלה. פה דיברנו על ורסאצ'ה שיבטלו איתי את החוזה, הם ביטלו, הם ביטלו. ראו את הסמלה הזאת, נבלו, אמרו לא משנה. לגמרי, אז אפשר אולי לעשות איתך חוזה עם חברות אחרות יותר ארדקור. אני, תני לי לקעקע. הבנתי אותך, טוב, אתה צודק, האמת שכן. כאן אני עושה לו את השרירים, איזה קוביות, היה במכון, כל הסגר, ממש, מה זה? אמן פיטנס. אמן פיטנס, כמו שאתם רואים, הפרצוף עשוי מעולה, הגוף, כן. פחות. נדרס קצת, כן, פחות. אבל זה בתהליך, זה בעבודה, חכו, יש עוד מה לעשות. נכון. כמו זה לא סיימתי עם הרמאות, חכו. אופה, עכשיו אנחנו בהצללות. אופה. אופה, איזה הצללות. תדעת שזה הצללות בסטייל אולד סקול. זה לגמרי בא מעולם הקעקועים שלך. לחלוטין, קודם כל עושים את ההצללה השחורה. ואחרי ההצללה השחורה בעצם מגיעים הגוונים האחרים. ההיילייט. אנחנו מחכים להיילייט. יס. אוו. הנה פה כבר... עוד לא, אתה עדיין בהצללות. רואים שאני לא שבע רצון. רואים שאתה מחכה, אבל... כן. האמת שכן. אני ממש אוהבת השבול שעשית לה, אני חייבת לומר, זה נראה ממש טוב התפוח הזה. תודה. של גאה שתקעקע את התפוח שהרג אותה. או רק סימם אותה, לא זוכרת. או גרם לה לישון שנת נצח? מה סיפור איתה? משהו כזה, אני... אני כבר לא זוכרת. המחשפה הייתה מספיק פסיכופתית כדי למצוא תפוח כזה, וכן. כן, חד משמעית. הרגע שהתפוח יוצא עם גולגולת כזה, זה אחד הדברים הזכורים. מה, זה המשוגע? אופה, הנה הרמאות השנייה או השלישית שלי בסרטון הזה. צבעי אקריליק, חברים, צבעי אקריליק. כי לא הספיק לי העט ולא הספיק לי הפוסקה, צבעי אקריליק לבנים. כאן אני בוחרת את המכחול שאני רוצה לעבוד איתו. ועוד מה, תראו, למה זה טוב? קודם כל גליתי שצבעי אקריליק אפשר לקלף עם הציפורן, ברגע שאני שמה קו ולא אהבתי אותו, אפשר לקלף אותו עם הציפורן. בעיקר על צבעי פרון. חד כי משמעית. כי אז שכבה שמפרידה בין הצבעי אקריליק לנייר, ואז הוא לא נספג בנייר בשום צורה. ושכבה שומנית, אז בכלל יותר נוח. נכון. אבל הנה, כמו שאתה רואה, זה בדיוק נותן לי את התוצאה שאני רוצה. מעולה. כאן קצת אהבתי על זה ואמרתי, אם כבר אז כבר גם את העכביש וזה. אבל תראו איך זה נותן את הברק, בדיוק איך שרציתי שזה יראה קצת מתחתי. אופה, היילייט! אופה! אופה! וואי, לא רק שהגזמתי עם ההיילייט הזה. כן, מה זה שמת אותו? החלטתי... גמרת את העיפרון. לתת לזה הצדקה,
ציירתי שם אשכרה נורה, תראו את זה בסוף. לא פחות ולא יותר, ההיילייט מגיע מנורה שהגיעה משום מקום. זו נורה מאוד חזקה. זאת נורה שפשוט נחתה שם. מה זה נחתה? זה קטע של ציירים, כשלא רוצים לצייר עין שמים רטייה, כשיש איילייט שמים מנורה. בדיוק ככה. סבבה, אנחנו זורמים על זה. נכון, אז הנה הפרק, הנה לכם. רגע שוב, תקוע לי הנכון שלך. נכון! זה תראה לסגנון אופרה. ביקשתם, הרבה זמן לא זוכר. סליחה, אני מקצועית. נכון. הנה זה! נכון!